bem. Param, param, pam, pam. Oh! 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 Хевретис таклютов циярти кир. Кир! Лама! Кидейшил из рокли кир, эйзишу кадур. Азманясе. Ани. Зурик кадур. Каха. Кадур бальмаса, э? Зурик бемгирут. Ви. מה קורה? בבא! ומה קורה? הכדור נרתע מקיר. חזר אחורה. נגיד שזה זווית אלפא. אז הוא חוזר. באותה מהירות. הנה. ככה. בקיצור, כדור. חוזר במהירות יהיו בזווית בטא. עכשיו אם אני אגיד שהתנגשות אלסטית לחלוטין, מה זאת אומרת? אם זה התנגשות אלסטית לחלוטין, זה סימן שאין איבוד אנרגיה. אם אין איבוד אנרגיה, אז מהירות לפני ההתנגשות ומהירות אחרי ההתנגשות שווים אחד לשני. זה הכל. מהירות בגודל, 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 בגודל. אוקיי? כמובן שכיוונים שונים. זהו. לפני שאני ממשיך להסביר משהו, רוצה להזכיר כמה דברים הבסיסיים, כמה דברים הבסיסיים לחיבור הוקטורים. למשל, יש וקטור V ויש וקטור U. מה אני אעשה? וקטור V ועכשיו וקטור U. הנה. מה אני מקבל? הנה. זה וקטור V, זה וקטור U. אז זה פה V פלוס U. יפה. עכשיו, איך לקבל וקטור U עם וקטור V? שימו לב, זה וקטור U, זה וקטור V, הנה זה U, זה וקטור V, U, זה וקטור V, חיבור, הופ, קיבלתי. שימו לב, זה U פלוס V. אותו דבר, בית. תח, אותו דבר. אבל עכשיו מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לחסר מוקטור U את וקטור V. מה זאת אומרת? לחבר וקטור U עם וקטור מינוס V. אהה, אני מצייר U ככה, נכון? עכשיו כיוון של V ככה. הנה, זה כיוון של וקטור V. אוקיי? זה U אצלנו, אבל זה וקטור V. עכשיו, מה זה מינוס V? הנה. זה וקטור הזה נקרא מינוס V. זאת אומרת, אני צריך לחבר וקטור U עם וקטור מינוס V. הנה הוא. מינוס V. זאת אומרת U פלוס מינוס V
אני מקבל דבר כזה, הנה הוא, זה יו מינוס וי, הנה ככה, הנה ככה. אוקיי, עשינו חזרות, נכון? יפה. עכשיו, אחרי שאנחנו עשינו חזרות, אני רוצה לסיים פרק הראשון, כדי שעוד מעט לחזור לפרק השני. בינתיים תודה.